בוקר טוב אנשים, סליחה על הסרטון הקודם כי פשוט התחבל לי בטעות הטלפון, בטעות קיבלתי אותו. כי זה הדבר הכי מוזר שעשיתי בחיים, ואני פה במיקמק, אני קצת בהחלפות. טוב, לא משנה. יש לי צ'יטוס, יש לי מכנסת צ'יטוס, אני עוד שנייה שם אותם, ממש כיף לי. החלפתי אותם ותקלטו את המיקמק שלי, גם עשיר בטירוף. גם עשיר, תראו כמה כסף, ותראו איזה חתיך הוא. אוקיי, אתם קולטים את הדבר המפחיד הזה? טוב, אני רוצה להגיד לכם, זה לא פעם ראשונה שאני מחליף דברים במיק, אבל אם מישהו רוצה את הקוד שלי, שייתן לי גם קוד, ואני אתן לו את הקוד שלי במיקמק, אוקיי? תודה לכם. זה משהו שרציתי, אני רק רציתי לבקש, כי ולא שאני רוצה לקחת מיקמק, אני רק רוצה לדעת קודים. כאילו, זה לא משהו שכל כך קשה. יש לי גם קול על ידי. טוב, אני עומד לעשות את החלפות, אני אגיד לכם אם אני מחליף משהו נדיר. אין לי כל כך נדירים במיקמק, ויש כאן אנשים מעצבנים רצח. מכירים את האנשים האלה במיקמק שיוצאים לכם באמצע? זה ממש מעצבן, נכון? אז זה מה שקורה אצלי מלא פעמים, אבל אני יודע עם פיג'מה, ועוד מעט אני הולך לבית הפועל. אני אחכה לצלם בבית הפועל, כי בבית הפועל הכי כיף לי בבית הפועל, ואני שם עם דוד שלי וסבא שלי, שזה ממש כיף. ויש שם בטח עוד איזה כמה אנשים, אז אנחנו נשחק איתם. ואני גם אצלם לכם את אתגר בשקופים שאנחנו עושים בדרך כלל. וכן, אני מקווה שתהנו מהצפייה. טוב, בינתיים אף אחד לא רוצה להחליף איתי, לא יודע למה, ואני נדיר בטירוף. הוא עושה הרדביס, לא, יש לי כבר. לא משנה, אופסי דופסי בופסי, ברגלנד, היי. טוב, אני ממש מעוצבן, אני כרגע מתוסכל מאוד. סתם, אני לא מתוסכל, אני לא כלום. אני רק רוצה לבשר לכם שאני אעלה ולוג בבית הפועל, ככה ולוג כדורגל. סתם בשביל הכיף, כאילו. עוד מעט סבא שלי בא לקחת אותי, ב9 הוא בא, אז אני צריך לעלות להתארגן עוד מעט, ממש כמה דברים. אני מכור על מיקמק, זה משהו שכל אחד יודע, כולם מכורים למיקמק, כאילו, אבל אני בעיקר. בוא נראה אם, הנה אני מחליף כאן עם מישהו שקוראים לו הנזר. וואו, גרוע. אני כתוב בחיים לא, בחיים לא. וואו, כזה גרוע. אין לו הרבה דברים טובים. טוב, הוא יצא גם מהמשתמע, הוא גם יצא מהחדר החלפות, אבל אוקיי, יש כאן מישהו נדיר עם צ'יטוס. אומייגאד. בוא נראה אם הוא יאשר את זה ששלחתי. טוב, אני רוצה לבשר שגם אני אעלה עוד כמה סרטונים, אבל בינתיים זה רק סרטונים שעליתי בימים שישי ושבת, כי רק בימים האלה התחלתי את הערוץ, ואני גם צריך להעלות כל מיני תמונות. ואני צריך להעלות תמונה של הערוץ, לשים את התמונה. אז אני מאוד מאוד רוצה לקבל. בוא נראה אם אנחנו יכולים להגיע ל50 לייקים, ואם זה מגיע אני אעשה ולוג. אני לא אעשה ולוג, אני אעשה עוד סרטון, אבל הסרטון ממש כיפי, אוקיי? תודה לכם שצפיתם וביי.